ג'ונגל, ג'ונגל, תראה את זה. הטלפונים מסתירים את הבני אדם. כן. ואנחנו בפארק הזהב אשר בקירת שמונה, בין קירת שמונה צפון לדרום ובלב ליבה של קירת שמונה. פטל קדוש, העץ הגדול, מלה סורית, הזדרכת, יש פה דולרים, עץ התות ועוד רבים וטובים. גומי הפפירוס! וואו וואו וואו, איזה יופי. כמה רוצים לעלות על החבל, על האומגה, שאני אדע כמה לארח.